האבחון הדינמי, המכונה האבחון להערכת כושר ההשתנות, פותח על ידי פרופסור פוירשטיין, תלמידו של הפסיכולוג הגדול של המאה ה-20, ז'אן פיאז'ה, בשנות, תחילת שנות 50 של המאה הקודמת. האבחון למעשה בא ואומר, אני רוצה להבין לא מה אתה היום, או לא רק מה אתה היום, אני רוצה להבין לאן אתה בעצם יכול להגיע. כשגם האמירה הזאת היא בערבון מוגבל, במובן הזה שיכול להיות שהיום אני אומר, אתה יכול להגיע לכאן, אבל אם אני אבדוק אותך בעוד שנה, אתה תגיע רחוק יותר, גם הפוטנציאל הוא דבר גמיש ומשתנה. איך אנחנו עושים את זה באבחון? אנחנו בעצם פורסים את האבחון לשלושה שלבים. השלב הראשון, בודקים את המצב הנוכחי, שלך, של הילד שלך, של התלמיד שלך. איפה הוא היום? במגוון גדול מאוד של מיומנויות קוגניטיביות, חשיבה מופשטת, זיכרון, תפיסה, ארגון, ניהול זמן. ועוד כהנה וכהנה מיומנויות קוגניטיביות. פה עד כאן האבחון נראה די דומה לאבחונים הסטנדרטיים. מכאן מתחילה המהפכה. בשלב השני, בעצם המאבחן הופך למורה, למתערב. הוא מצייד את המאובחן במגוון של אסטרטגיות חשיבה ולמידה, שהן רלוונטיות למבחנים השונים. כמובן זה נעשה בקצרה יחסית, כי מדובר באבחון ולא בהתערבות. אבל ההתערבות הזאת, היא נועדה לבחון איזה... תועלת מפיק המאובחן מההתערבות שהמאבחן נתן לו. ולשם כך בא השלב השלישי, שזה מה שנקרא האבחון שאחרי הפוסט-טסט, שבו אנחנו בודקים את המיומנות שלך אחרי שקיבלת את ההתערבות. ואז יש לי את הדלתא. אני רואה איך היית קודם, אני יודע מה נתתי לך, אני יודע מה סגנון ההתערבות שעבד ומה סגנון ההתערבות שלא עבד, ואז אני מקבל את ההישגים בעקבותיו. ומה שאני יכול לעשות באמצעות הידע הזה, זה שני דברים. א', לזהות את פרופיל הלמידה של המאובחן. אנחנו יודעים לזהות את פרופיל הלמידה בגלל שהאבחון הדינמי בוחן לא רק את ההצלחות, אלא בוחן גם את הכישלונות. יש פה ערעונה להזיז. בודקים את הכישלונות ומנתחים מה סגנון החשיבה והלמידה שלך. הדבר השני הוא להבין את הפוטנציאל שלך ואת החוזקות שלך, ואיפה המקומות שבהם אתה עושה שינוי דרמטי ומשמעותי הרבה יותר. מהותו של האבחון הדינמי לזהות את הפוטנציאל, לזהות את פרופיל הלמידה המיטבי שלך ולדעת מהי הדרך האופטימלית לממש את הפוטנציאל הטמון, הגנוז, זה שלא בא לידי ביטוי.